ערב טוב חברים וחברות, קהל נכבד. הסיפוח החד צדדי אינו אלא פגיעה בביטחון הלאומי של ישראל. ומדוע? המאמץ המרכזי הוא איראן, אבל אם נפתח חזית מול הפלסטינים ביהודה ושומרון, וחיילי צה"ל יהיו שם במקום להיות מול איראן, ואם הממלכה השמית יציבותה תזדעזע, ואם היחסים שלנו עם העולם הערבי הסוני יסדקו, אנו באים. כל משאבינו נתונים לכך. יש לנו חזיתות שקטות בכל רחבי המזרח התיכון. לשמה אנחנו צריכים לסכן זאת? אנחנו עלולים לשקוע בביצת התמודדות עם הפלסטינים ביהודה ושומרון, בעזה, לאחר מכן מול בית הדין הבינלאומי, מול האיחוד האירופי, אולי גם מול ארצות הברית חדשה. מדוע לבצע זאת 5 חודשים לפני הבחירות? מדוע לסכן את יחסינו עם העולם הערבי? מדוע לסכן את חיילי צה"ל? כל זה לשמה? איפה התועלת? איש לא מבין מה התועלת. אני 10 שנים במערכת הביטחון, לא מצליח להבין מה התועלת. את לעצור את הסיפוח שהוא פוגע בביטחון הלאומי של ישראל.